שמי יפתח, אני אדבר איתכם על המסלול המשותף לפיזיקה ומדעי החיים. אז למעשה הרבה מהקדמה שרן נתן על ביואינפורמטיקה וגלי נתן על כימיה ביולוגיה תופס גם פה, בדומה לשני המסלולים מהם. גם המסלול המשולב בפיזיקה ומדעי החיים הוא מסלול שמשלב את ביולוגיה עם עוד מקצוע, עם פיזיקה. תכף נדבר על למי המסלול הזה מתאים ומה דרגת הקושי ומה הוא מערב, אבל מבחינת מוטיבציה, אז כמו שגם גלי אמר, בהרבה מהבעיות המודרניות שנתקלים גם ברפואה וגם בביולוגיה בסיסית, במחקר הבסיסי, צריכים כלים מתוך פיזיקה. אני אתן שני כיוונים, אז אחד הדברים שכתובים פה זה גם בתעשייה, למשל בתעשיית התרופות, יש גם צורך באנשים שיש להם רקע גם בפיזיקה כדי לפתח תרופות חדשות, לפתח מכשור רפואי חדש. אני רוצה לדבר יותר על המחקר, דוגמאות למחקר שנעשה פה באוניברסיטה על ידי חוקרים שחלקם יושבים בבית ספר לפיזיקה וחלקם יושבים פה אצלנו במדעי החיים. הייתי אומר שיש שני כיוונים שבהם ביולוגיה ופיזיקה יכולים להשתלב מבחינת מחקר. כיוון אחד הוא שימוש בשיטות וכלים מפיזיקה לפתור בעיות שהן נטו ודרכי הסתכלות פיזיקליות לפתור בעיות ביולוגיות. למשל בעיות של יצירת תבניות בהתפתחות, יצירת תבניות של שערות באוזן הפנימית, תבניות של החוליות בעמוד השדרה שלנו, העין המורכבת. הרבה מהמחקרים משתמשים בכלים פיזיקליים, מודלים פיזיקליים כדי לתאר את התופעות האלה. יצירה של מושבות, צורות של מושבות חיידקים, קבלת החלטות באוכלוסיות תאים. יש כמה וכמה מעבדות פה שמשתמשות במודלים פיזיקליים, במקביל לניסויים ביולוגיים, ומשלבים את שני הדברים האלה בצורה מאוד אדוקה. הכיוון השני זה מה שיותר נקרא ביופיזיקה במובן הקלאסי, כלומר שאלות שנוגעות לפיזיקה במערכות ביולוגיות, למשל פיזיקה של ממברנות או צבירים, איך מצטברים מולקולות ביולוגיות. ישנה מעבדה בפיזיקה שמשתמשת בשיטות ניסויות שבאות מפיזיקה, מה שנקרא פיזור קרני איקס בזוויות נמוכות, לפענוח מבנים ואינטראקציות בין מולקולות ביולוגיות. זה קצת מבחינת כיווני המחקר. המסלול עצמו של ביולוגיה-פיזיקה, הייתי אומר שכדאי, מי מכם שהיה שוקל לעשות תואר חד-חוגי בפיזיקה, יש לו מקום לשקול את זה. זה לא עוד איזשהו מסלול דו-חוגי, מאחר שתואר ראשון בפיזיקה זה אחת התוכניות הקשות באוניברסיטה, ובפרט המסלול הזה המשולב הוא מעבר לקושי שבפיזיקה, הוא גם מאוד עמוס. אוקיי? אני לא אומר להבריח אתכם, אני אומר כדי לתאם ציפיות. מה שכתוב פה מצד שמאל זה המבנה של התוכנית המשולבת, זה נראה כאילו יש יותר שעות בפיזיקה, אבל זה מהסיבה שגלי אמר גם לגבי כימיה, זה מפני שאת כל הקורסי המבוא במתמטיקה ופיזיקה שהסטודנטים החד חוגים עושים פה אצלנו, בתוכנית הזאת הם עושים אותה במסגרת פיזיקה, ברמת קושי ועומק יותר גבוהים. אבל מעבר לזה התוכנית היא די מאוזנת. מי שמסיים את אוקיי, ודבר נוסף, כיום יש קורס אחד ייעודי לפקולטה, לתוכנית הזאת, קורס בביופיזיקה, הוא מאוד מוצלח, הסטודנטים מאוד אוהבים אותו. בוגרי התוכנית הזאת הם למעשה בתום התואר יכולים להמשיך או לתואר שני בפיזיקה או תואר שני בביולוגיה ללא צורך בשום השלמות. ישנה אלטרנטיבה אחרת והיא מסלול דו-חוגי רגיל. ההבדל הוא לא גדול, הוא קצת פחות עמוס, קצת יותר אנושי, אבל גם שם לומדים את כל קורסי הבסיס בביולוגיה ופיזיקה. פה מי שרוצה להמשיך לתואר המתקדם צריך לעשות קצת השלמות בפיזיקה, לא בביולוגיה. בביולוגיה אפשר להמשיך משניהם רגיל לתואר שני. יש פה שלל תנאי קבלה, אבל למעשה תנאי הקבלה לתוכנית הזאת הם
תנאי הקבלה לתואר חד חוגי בפיזיקה, אז אתם יכולים לבדוק שם, זה כרגע התנאים המעודכנים. זה אחד המסלולים, פיזיקה זה אחד המסלולים היחידים באוניברסיטה שאפשר להתקבל בכלל בלי פסיכומטרי, למי שיש לו ציונים טובים בבגרות בפיזיקה ומתמטיקה, אבל זה לא שיש רק שלוש אפשרויות, יש איזו נוסחה שלמה שם, עם כל מיני אפשרויות ביניים בין הדברים האלה. זהו, מי שמתעניין מוזמן לפנות אליי, אני פה בחוץ. שאלות כלליות? משהו? טוב, תודה.